הפקולטה לרפואה על שם עזריאלי, שנוסדה בשנת 2011, הינה בית הספר החמישי לרפואה בישראל. ממקומה בגליל העליון, היא אחת מהפקולטות הנבחרות של אוניברסיטת בר אילן. ובדומה לגוף האדם, גם הפקולטה לרפואה על שם עזריאלי היא אורגניזם חי, נושם, בר מחשבה ורגש. מוח. לימודי רפואה אינם מוגבלים לרכישת ידע או כישורים קליניים בלבד. הם מצריכים סקרנות, חשיבה ביקורתית ויכולת התמודדות עם אתגרים. שיטות ההוראה המתקדמות והתשתית החדשנית של הפקולטה לרפואה על שם עזריאלי מאפשרות לסטודנטים וסטודנטיות בתואר לרפואה להפוך את הידע התיאורטי לניסיון מעשי, בדרכם להפוך לרופאים ורופאות בעלי תשוקה בלתי נדלת למחקר רפואי, לרכישת ידע ולהוראה. מכון המחקר המתקדם בקמפוס, שנתמך על ידי קרן רוטשילד, עוסק במגוון רחב של נושאים. חוקרים וחוקרות מובילים מוצאים עצמם בחזית התגליות והחדשנות בתחומי מדעי הבריאות והביו-רפואה. מעבדות אלה, המתמקדות במציאת פתרונות למגוון מחלות אנושיות, פנדמיות ובריאות האוכלוסייה, מנוהלות על ידי מדענים ומדעניות מובילים בתחומם בעולם, שגויסו מהמוסדות היוקרתיים ביותר על פני כדור הארץ. שלד. הסגל המסור של הפקולטה פיתח תוכנית לימודים ייחודית וחדשנית, שעומדת בקנה אחד עם אלה של בתי הספר המובילים לרפואה בעולם. תשתית הוראה מעולה וגמישה זו של הפקולטה תורמת תרומה עצומה למערכת הבריאות בישראל בכלל ולארגוני הבריאות בגליל בפרט. לב. הפקולטה ממוקמת בעיר צפת, בלב ליבו של הגליל. במשך מאות בשנים, סביבה שלווה זו היוותה את הרקע המושלם לחיפוש אחר הידע, הנשגבות והאמת. העיקרון המנחה של הפקולטה, האדם לפני המחלה, מעלה על נס את ערכי היסוד שמנחילה הפקולטה לבוגריה, כגון כישורי תקשורת בין אישית, הכרוכה באחריות חברתית קהילתית. הסטודנטים והסטודנטיות מונחים בהתאם לתפילת הרופא העברי. תן לי את החוכמה להבין את נפש החולה, לרומם את רוחו בחמלה ובאהבה לכל אדם. ריאות. הפקולטה לרפואה על שם עזריאלי הינה משב רוח מרענן באזור שעד לא מזמן שיווע לקדמה ומדע. חיי הפקולטה התוססים בשילוב אפשרויות הקידום האקדמי ותוכניות לימודים ומחקר מובילים ואיכותיים מושכים לגליל רופאים ורופאות חדשים ממרכז הארץ. כך מסייעת הפקולטה לרפואה של אוניברסיטת בר אילן למערכת הבריאות בגליל לנסוק לגבהים חדשים, כמו ספרת הגליל על שם ראסל ברי. גפיים. הסטודנטים לרפואה לומדים בשישה בתי חולים אזוריים המסונפים לפקולטה, ומאות מרפאות קהילה של קופות החולים. תוכנית ההוראה שמה דגש מיוחד על ההתנסות הקלינית במסגרת המחלקות בבתי החולים וחשיפה ייחודית לרפואה אמבולטורית במרפאות הקהילה, בכל רחבי הגליל. הפקולטה היא הרבה יותר מבית ספר מסגשג לרפואה. הגישה של להיות עם הפנים החוצה הופכת אותה לחלק מהותי מחיי הקהילה. הפקולטה פותחת את שעריה לקהילה ומציעה תוכניות העשרה במדעים לנוער. ומארגנת אירועים מיוחדים לילדים ונוער, כגון בית חולים לדובים, המתקיים כל שנה ומטרתו להפחית את הפחד של ילדים צעירים מהליכים רפואיים. מוח, לב, ריאות, שלד, גפיים. בזכותם, הפקולטה לרפואה על שם עזריאלי הינה התממשות חלום לאומי, פרויקט מחולל שינוי בגליל והתגשמות המשימה הציונית עבור כל אזרחי ישראל באשר הם. ההכשרה הרפואית החדשנית והמחקר הרפואי פורץ הדרך יחדיו מהווים כוח עצום ומועיל שסולל את הדרך לשינוי החיובי הגדול בגליל ובכל מדינת ישראל.